מבחינתי המילים של היוזמה הזו זה מוסר, מוסריות, אנושיות, פיוס, הכרה, הכרה הדדית, התבוננות מול פני המציאות ולא הסתרה שלה. שתי מדינות או מדינה אחת? האם אלו שתי אפשרויות היחידות לפתרון מדיני? יוזמת שלום חדשה, אשר הולכת ותופסת תאוצה, מנסה לפרק את השיח הקיים ולייצר פתרון חדש. שתי מדינות, מולדת אחת. בבסיס היוזמה, קיימת ההכרה כי לשני העמים יש זיקה לאדמת המולדת שבין הים לירדן, וכל עם שואף למסגרת מדינית עצמאית. אנחנו מדברים על מולדת אחת לשני העמים, שעל בסיסה היא איקון איחוד שנקרא ישראל-פלסטין. שזה מודל של קונפדרציה. הקונפדרציה תכיל בתוכה שתי מדינות סוברניות, ריבוניות, לכל דבר, דמוקרטיות, ששואפות להיות שוויוניות בתוכן לכל האוכלוסיות שגרות בה, ישראל ופלסטין. היוזמה, שהוצגה לאחרונה בכנס ישראלי, מפרקת את הקשר ההיסטורי בין מדינת הלאום לטריטוריה. נקודת מבט חדשה זו מאפשרת לקבוצות נוספות להצטרף ליוזמת השלום. קבוצות החשות זיקה דתית, לאומית או היסטורית לארץ ישראל השלמה. זאת לא בעיניי יוזמת שמאל. היא יוזמה ששוברת את הדיכוטומיות בין ימין לבין שמאל ובין החלוקות הרגילות בארץ. היא מאתגרת את השמאל, היא מאתגרת את הימין, אבל היא יכולה באותה מידה לדבר לכל החיבורים האלה, והחיבורים החדשים יכולים להיווצר. אנחנו לא חושבים שיש צורך בפינוי כל המתנחלים, אנחנו תומכים בזה שירושלים תישאר עיר מאוחדת ושוויונית, כלומר, אנחנו לא הולכים לפי איזה שבלון ההיסטורית של מה שבישראל היה שמאל וימין, אלא לפי המתווה שיביא הכי הרבה פיוס וצדק בעתיד. אני יודע שחברת המקור שמנה אני מגיע, שזה המגזר המתנחלי, האמוני, הדתי-לאומי, יהיו הרבה מאוד דברים ש... הם מתקשו בהם, קודם כל הסיפור של מדינה פלסטינית, דבר שני זה לוותר על פריבילגיות רבות שקיימות כיום, בעיקר למתנחלים בשטח כריבונים. לאור העובדה שהיוזמה מכשירה התנחלויות, לא מפתיע שהיא ספגה ביקורת ברחוב הפלסטיני, המאשים את היוזמה בנורמליזציה, קרי קיום דיאלוג עם ישראלים טרם הסתיים הכיבוש. הביקורת סביב הנורמליזציה היא שבעצם אנחנו סוג של הכרה בכיבוש, כי נורמליזציה, שיחות עם ישראלים כל עוד לא הסתיים הכיבוש, הוא סוג של נורמליזציה של הכיבוש. الفلسطينيين اللي ضد لم يقرأوا وانا لو كنت محلهم ما بقرأش لانه ببساطه الفلسطينيين بيقولوا شو قيمه ان نقعد ونحكي طمنا 20 سنه ان 30 سنه بنقعد وبنحكي بنحكي بالمفاوضات مع من عهد اولمارت لقبل ولبعد ولعهد شارون وبنحكي في مبادره جنيف وبنحكي مبادرات سياسيه كثيره شو كان نتيجه هذا الحكي مزيد من الاستحلال مزيد من المستوطنات مزيد من الاعتقالات היוזמה מתייחסת גם לשיבת הפליטים הפלסטינים. הפליטים יוכלו לקבל אזרחות פלסטינית ומעמד של תושבות קבע בישראל. לפי המתווה שאנחנו מציעים, פלסטין, מדינה עצמאית וריבונית, תוכל לאזרח כל הפליטים. מהרגע שהם אזרחי פלסטין, הם גם אזרחי האיחוד הזה, הם יכולים לנוע בו, הם יכולים גם בשלבים להתגורר היכן שהם רוצים, והם יכולים, זה לא מימוש מלא של זכות השיבה, אבל זה מימוש הזיקה והקשר אל הארץ. מארגני יוזמת שתי מדינות מולדת אחת, מנסים לתפיסתם לתת מענה לנושאים החשובים למגוון רחב של אוכלוסיות, ישראליות ופלסטיניות כאחת. בוותרה על צדקנות היסטורית לטובת פיוס ועתיד משותף בשטח שבין הים לירדן, היוזמה מאתגרת את כל הקשת הפוליטית, ועל כן נתונה לביקורות מכל המחנות השונים. היוזמה שלנו מבקשת לתקן את העקירות הקודמות ולא ליצור עוולות ועקירות חדשות. אנחנו חייבים להסתכל קדימה, לתת כבוד לעבר, לתת כבוד לזיקות ההיסטוריות, למה שקרה לשני העמים כאן, למה שקרה לארץ הזאת במשך השנים האלה, אבל לא להגיד שאנחנו צריכים להוכיח מי צודק בכל דבר. לא נוכל להתקדם בצורה כזאת. المستقبل مش بايد نتنياهو فقط المستقبل بايد طفل فلسطيني كمان بجباليا وبايد مستوطن موجود ببيت ايل او باي مستوطنه كمان في شعبين على هاي الارض مش ممكن يفنوا مش ممكن ينتهوا